שלום ילדים, מדברת רחלי הסטודנטית. אני מאוד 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 מתגעגעת אליכם וכבר רוצה לראות אתכם ומחכה כבר שנחזור כולנו לגן, אבל שלום לולי. שלום רחלי, עם מי את מדברת? לולי, אתה יודע עם מי אני מדברת? אני מדברת ממש עם הילדים של הגן, אתה זוכר שאני דיברתי איתך עליהם? כן, אני כל כך רוצה לראות אתכם. וואו, אני שמעתי עליכם כל כך הרבה. אוי, לולי, אתה זוכר אתמול שביקשתי ממך לסדר את הבובות ואת המשחקים ששיחקת ואתה לא הקשבת לי, לולי? אני ביקשתי ממך כל כך הרבה פעמים. פניתי אליך ואתה אמרת לי, אם אני לא אסדר, מה תעשי לי? חכני, הנה, אבל כבר ביקשתי סליחה. השאלה אם אתה באמת מצטער על זה, האם הסליחה שלך היא ממש מאלף או שהסליחה שלך היא סתם כי אתה רוצה להגיד סליחה? אני לא יודע, אבל הנה, אני מבקש סליחה רחלי על זה שלא סידרתי את הצעצועים, כי הייתי עצוב ושיחקתי עם חבר שלי מתן, והייתי ממש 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 עסוק במשחק שלי. אוי, אני מבינה שהיית ממש עסוק, אבל אני, לולי, ביקשתי כמה פעמים, והיית צריך להקשיב לי, והייתי צריכה גם לסדר את המפגש כדי שכל הילדים ייהנו, ופשוט החלטת לא להקשיב לי. רחלי, אני לא יודע, הייתי אולי קצת מבולבל. אולי על זה אני צריך אולי לבקש סליחה? נכון, לולי, על זה. אבל על מה עוד? אולי אתה זוכר? ילדים, אני לא זוכר, אני באמת לא זוכר. אני אזכיר לך, אולי אמרת לי משהו שהוא קצת פגע בי. וזה לא היה לי כל כך נעים. אוי, רחלי, אני ממש זוכר, אבל אני רואה שממש קשה לך לבקש סליחה, אבל אנשים עושים לפעמים טעויות, והחוכמה לולי היא להצטער ולהודות שטעינו. נכון, אבל רחלי, זה הסיבה שיש לנו את יום כיפור, נכון? אוי, לולי, זה נכון מאוד. יש לנו את יום כיפור, והוא ממש ממש מתקרב. הזדמנות. נכון, אני יודע, זאת הזדמנות. נכון, לולי, זאת הזדמנות מצוינת לבקש סליחה. ביום כיפור אנחנו באמת מבקשים סליחה. אם עשינו משהו שהוא לא טוב, מעשה שהוא לא טוב. אבל לולי, אנחנו לא מחכים ליום כיפור. כל השנה. כשאנחנו עושים מעשה שהוא לא טוב, אנחנו מבקשים סליחה. רחלי, באמת? הבנתי. אבל רחלי, יש לי שאלה אליך. אני יכול לשאול אותך? כמובן, לולי, אני ממש אשמח גם לשמוע את השאלה שלך. רחלי, גם מבוגרים מבקשים סליחה? בטח, לולי, בוודאי. כל המבוגרים וכל הצעירים, כולנו מבקשים סליחה. באמת, רחלי? איזה כיף! כולם מבקשים סליחה? לולי, כמובן ובוודאי. כל הצעירים וכל הילדים וכל המבוגרים, כולנו מבקשים סליחה. וכולנו עושים טעות. אתה רוצה אולי לספר לילדים מה קרה לך אתמול? אתה זוכר? בטח שאני זוכר, ילדים. אתם לא מבינים. אתמול סיימתי להרכיב את כל הפאזל שהיה לי, של 400 חלקים, והייתי מאוד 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 עייף, ורק רציתי לספר לרחלי, אבל רחלי הייתה עסוקה בשיחה שלה בטלפון, ומאוד התפעסתי עלייך, רחלי. הייתי מאוד עצוב. אתה מאוד צודק, לולי. אתה מאוד צודק, אבל אין לי כל כך הרבה זמן, ותמיד אין לי זמן תמידי בשבילך, ואני תמיד אנסה להיות שם בשבילך, ואתה יודע את זה. אבל לפעמים אני ממש עסוקה. נכון. אבל אתה רוצה אולי לספר לילדים מה קרה לאחר שדיברנו? ילדים, כן, אני זוכר, אני
בחצר וביקשה ממני סליחה, והיא אמרה לי שעכשיו יש לי את הזמן, את כל הזמן הפנוי בשבילי, ורק בשבילי, כי היא שמה לב. אבל ביקשתי ממך משהו? אתה זוכר אולי אלולי? כן, כן, כן. היא ממש ביקשה ממני סליחה, והיא מאוד מאוד הצטערה ובלב שלם. והיא אמרה לי שכרגע פנויה לשמוע את כל מה שיש לי לומר. נכון. וסלחת לי? כן, כן. אני סלחתי לך, כי אני שמתי לב שממש ביקשתי סליחה מכל הלב. אוי, איזה כיף. נכון, זה היה ממש ממש מעליב, אתה צודק. אתה זוכר גם את מיכל? כשרבת איתה, אתה רוצה לספר לנו? כן, לפני כמה זמן אני גם רבתי עם מיכל, והיה לי מאוד מאוד קשה לסלוח לה. היא גם ביקשה ממני המון פעם סליחה, ובסוף סלחתי לה. אבל היה לי מאוד קשה לסלוח. נכון, אני זוכרת, זה מאוד קשה. עלו לי, מה יותר קשה? לבקש סליחה או לסלוח? לבקש סליחה. אני לא יודע, ילדים, אני לא יודע. נכון, אתה ממש צודק. תדע, כשאנחנו מתגברים על הפחד לבקש סליחה, ואנחנו מתגברים על הקושי, אנחנו מרגישים הרבה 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 יותר טוב. זה באמת נכון, אני מרגיש יותר טוב מאז שאני ומיכלי דיברנו. ורחלי, אני רוצה להגיד לך משהו. כן, אני שומעת אותך, לולי. אני מאוד מצטער, רחלי. אני מאוד מצטער שלא סידרתי את החפצים, והיית קצת עצבנית בגללי, ואני ממש מבקש סליחה. אני סולחת לך. ואני יודעת שאתה למדת רק טוב. אני למדתי רק טוב, רחלי, ובפעם הבאה אני ממש להתנהג ככה, ואני לא אקשיב. אני אקשיב לך תמיד, ואני גם לא אפגע באף אחד, באף ילד. אני מבטיח ואני אבקש סליחה. אני כל כך שמחה, כל כך שמחה ומאמינה בך. תודה, אני גם. תודה רבה ילדים. תודה רבה לכם ילדים. אנחנו אוהבים אתכם.